יכול להיות? יכול להיות, זה לא הגיוני, זה לא מסתדר לי. איך, תסביר לי, איך שופט יכול למכור משחק? איך? בן זונה, טולדו. לא, אבל אני אשכרה לא מבין. אני לא מבין איך שופט יכול למכור משחק. זה לא מסתדר לי, איך שופט? אתה יודע מה, תגיד לי שוער, בסדר? תגיד שוער, בא לו למכור את המשחק, מקבל איזה דרדלה בין הרגליים, סבבה. תגיד חלוץ. חלוץ עומד מול שער ריק, דקה 90, משחק אותה מועד. אבל איך שופט? איך שופט יכול למכור משחק? איך זה הגיוני? מה, אתה פאפי? שופט מכריע גורלות של מדינות. מה, שכחת מה קרה נגד מכבי? מתי? שנת 82, שאשכנזי שפט. הוא פסל גול לביתר, בזמן שכל השחקנים של ביתר התחבקו ליד הדגל של הקרן. מכבי עשו 1-1 על אנשים מזרחי. אבא שלי אותו יום אכל את הגדר טייל שלי עמקה. כוס אמא שלך, תפסיק להסתובב, אתה עושה לי סחרחורת, די, נו. אז מה אתה בעצם אומר? מה, שאשכנזי מכר אותנו? על בליין מכר אותנו. אתה יודע מה? זה מסתדר לי לגמרי עם טולדו. על בליין זה מסתדר. מכר אותנו. אשכרה מכר אותנו, מזדיין הזה. מה אתם חופרים? מלמעלה שמעתי אותך. טולדו, מכר את המשחק. בעיניים שלנו ראינו. קיבל מעטפה והלך. והבן זונה שנתן לו מעטפה, הימר בכל הכסף על אום אל-פחם. אני אומר צריך ללכת למשטרה. תגיד לי, הזבל, מה אתה לא רואה אותי? ככה אתה חותך אותי? בדיוק קראתי מקו 7. לא ראיתי אותך, אחי. אבל עכשיו שאתה אומר ואני חושב על זה, באמת ראיתי איזה זקנה צולעת ככה. זה. אוי, תביא את הברגיון. מה שמעתי קודם דיברת משטרה? קצר וניוטון טוענים שהם ראו את טולדו מקבל מעטפה, מוכר את המשחק נגד אום אל-פחם. מה טוענים? בעיניים שלנו ראינו, נו. מה, השופט? כן? אתם רוצים ללכת למשטרה? מה תעשה? צודק. בוא נלך למשטרה ארבעתנו. נגיד לשוטרים שקצר וניוטון ראו את טולדו מקבל מעטפה מהמר נגד אום אל-פחם. נלך ככה, עם חליפות, עם עיניים אדומות, אולי נלך עם פייסלים. נו מה, אתם דפוקים? בואו נאמר. נגד ביתר? למה לא? אם הסיפור שלכם רסמי, בואו נוציא מזה מה שאפשר. גם ככה המצב שלנו לא מצב רגיל עכשיו. מה היחס הימורים? נערף איזה 1-10. מה זה אום אל-פחם, ליגה רביעית, שחקנים שלהם מוכרים קרח. כמה יש לנו? ניוטון 8,000. קבור באדמה, כי הוא שמר לחתונה. אבל מי תתחתן איתו? איי, אלחנדרו אהוב הבנות. אתה יודע מה, מוטי? אני מסכים לשים את 8, אבל ממני, מטוב ליבי, לא בגלל. נזכרתי. יש לי 20,000. אורגינל. יאללה, הימור 28,000 על אום אל-פחם. יש לכם פרויקט. לא, עזוב אותי. לא צריכים את האחריות הזאת, נכון? כן, מה, תעשה את זה אתה, איציק. זה שלכם. מאיפה הכסף?